בתוכה? מה יש בתוכה? יש בה פירות שלי, חיטה, שעורה, רימון, גפן ודבש. מדוע הבאת אותה? בעונת חג השבועות מפסיקים חלק מפירות האדמה והעץ. בתקופת המקרא, לפני המון זמן, אבותינו היו מביאים לבית המקדש את ביקורי השדה והגן כביטוי של תודה לאלוהים. לכן קוראים גם חג הביקור. ואלה 7 המינים שנתברכה בהם ארץ ישראל: חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. ארץ זית, שמן ודבש. Siamo